ברכו בבאסרה קי"ח. אנחנו מתחילים ארבע שורות מסוף העמוד הקודם. סימן לרב צלופחד ויוסף יכפל מנשה יחשב. אמר לי רב פופל אביי, בישלם אלמן דאמר לו יוצאי מצרים התחלקה הארץ. היינו דכתיב לרב תרבה נחלתו ולמעט תמית נחלתו. מי שהיה בזמן יציאת מצרים הרבה, אף על פי שכרגע יש להם מעט ילדים, תרבה נחלתו. ולמעט, שיצאו ממצרים הם היו מעט ועכשיו הם התרבו, אין מה לעשות, תמית נחלתו, כיוון שליוצאי מצרים התחלקה הארץ. אלא למען דאמר לבאי הארץ, מה אל הרב תרבו נחלתו? הרי בסופו של דבר נותנים להם לפי מה שהם עכשיו, קשיה. ואמר לרב פופל אביי בשלם למען דאמר ליוצאי מצרים, מה היינו דקות צבחן בנות צלופחן? כיוון שאביהם היה מיוצאי מצרים, אז מגיע לו חלק בנחלה. אלא למען דאמר לבאי הארץ, מה את צבחן? הולסת לשקול, אין לו בכלל, הוא לא נמצא, לא מגיע לו בכלל נחלה, למה שהם יקחו במקומו? עונה על זה הגמרא, אלא לחזרה וליטול בנכסי חפר. הרי אמרנו שהנכנסים לארץ קיבלו את החלק שלהם והורישו את זה בחזרה למורישיהם, היינו לחפר הסבא, ואז בנכסי הסבא הם טוענות שמגיע להם נחלה. שאלה שלישית, בישלם אלמן דאמר ליוצאי מצרים, היינו דקות צבחן בני יוסף, דכתיב בספר יהושע, מה ידברו בני יוסף? שהם באו ואמרו שהם עם רע ואין להם מקום. אלא למען דאמר לבאי הארץ, מה יקו צבחה? כולו שהכול. עונה הגמרא, משום תפלים דהבו נפיש אלו. היה להם שם ביניהם הרבה יתומים שנכנסו לארץ לפני גיל 20, והאבות שלהם כבר נפטרו ולא הייתה להם נחלה. אומר אביי, שמע מינה מהסיפור של בני יוסף, לא הב אחד דלא שקיל. לא היה אדם אחד שלא קיבל חלק בארץ ישראל. למה? דיסא כדעת הב אחד דלא שקיל, בא אלה למצווח, למה הוא לא צעק? וכי תאם דצבח והנה, מי שצבח וזה הועי לא קט וקרו. דצבח ולא ההנה, לא קט וקרו. הבני יוסף דצבחה ולא ההנה. לא הוסיפו להם בגלל זה, וכתבינו קרו. עונה הגמרא, יכול להיות שיש עוד כאלה שלא הועי להם, ולכן לא כתבו אותם. למה את בני יוסף כתבו? הת המיצה טובה קומה שמלו. די בא אלי לאיניש להזדהו רמעין הבישה. והיינו דיקה אמר לו יהושע דכתיב. היום אמרה להם יהושע, אמם רב אתה? עלה לך היערה, לא שהוא הוסיף להם עוד יער כשטח, אלא אומר להם בשטח שלכם תגורו ביער. אמר לו, לכו ויחוו עצמכם ביערים שלא תשלוט בכם עין רע. אמרו לו, ענן מזערה דיוסף, דלא שאלת בעין הבישה. אז הרשב"א מביא את הפסוק, ויאמרו בני יוסף, לא ימצא לנו ההר. זאת אומרת, אנחנו לא חוששים לאותו הר, לאותו היער שאתה ממליץ לנו ללכת לשם, אנחנו לא צריכים. דכתיב בן פורת יוסף, בן פורת עלי יין. אמר רבא בואו אל תקרא עלי יין אלא עולי יין. הם עולים על העין ושולטים עליו, ולא העין שולטת עליהם. רבי סיבה בחנינה מהם אוכל והדגו לרוב בקרב הארץ. מה הדגים שבים מים מכסים עליהם ואין העין שולטת בהם? אף זרו של יוסף אין העין שולטת בהם. חוזרים עכשיו לברייתא שקראנו למעלה. מרגלים, יהושע וכלב נטלו חלקם. מינו הנמילה. אמרו לדע, אמר קרוב יהושע בן נון וכלב בן יפונה, חיו מן האנשים, מן האנשים מהם. מה היא חיו? אילה הם חיו ממש, והוקטיב קרוח הנה, ולא נותר מהם ישכים כלב בן יפונה ויהושע בן נון. אז כתוב שהם נשארו בחיים. אלא מה היא חיו? שחיו בחלקם, הם נכנסו במקומם לקחת את חלקם בארץ. מתלוננים ועדת קרוח, לא היה להם חלק בארץ. ואותניה מרגלים, מתלוננים. ועדת קורח, יהושע וכלב נטלו חלקם, שהם נטלו גם כן את חלקם של עדת קורח והמתלוננים. לא קשיה. מר מקיש מתלוננים למרגלים, מר לא מקיש מתלוננים למרגלים. דתניא, אבינו, בנות צלופחד באו ואמרו, אבינו מת במדבר. אבינו מת במדבר, זה צלופחד. מה המשמעות של המילה במדבר? אז הרשב"ם אומר שחסר כאן כנראה בגמרא, אבל הוא מצטט מהספרי. שם בספרי יש הרחבה קצת. מה זה במדבר? רבי עקיבא אומר, אני קורא מתוך הרשב"ם, נאמר כאן במדבר ונאמר להלן בפרשת מקושש עצים,
והיו בני ישראל במדבר, והמצאו איש מקושש עצים יום השבת. מה זה מדבר? מה המדבר אמור כאן צלופחד? אף מדבר אמור להלן צלופחד. טוב, אז אבינו מת במדבר זה צלופחד, והוא לא היה בתוך העדה. איזה עדה? זה עדת מרגלים. למה? רשב"א מביא את הפסוק, עד מתי לעדה הרעה הזאת אשר הם מלינים עליי? הנועדים על השם, אלו מתלוננים. בעדת קורח, היינו, המתלוננים בעדת קורח, כמשמעו. אז כיוון שזה כתוב באותו פסוק, אז מר מקיש מתלוננים למרגלים? כמו שאת המרגלים, ירשוע וכלב נטלו חלקה, כך גם הם נטלו את חלק המתלוננים. ומר לא מקיש מתלוננים למרגלים, כמו שאין כאן וב שמחברת ביניהם. ואמר לו רב פופה לאביי, ולמען דמקיש מתלוננים למרגלים, לכאורה איזה מתלוננים? ואילונו כל הדת בני ישראל על השם. שהיה הרבה אנשים. מה, יכפו ליהושע וכלב וירתו לכול הארץ ישראל? אומר השבם, אנחנו יודעים, קיימלן, וגם מפסוקים אפשר לראות את זה, שאפילו חלק אחד מאלף הם לא לקחו בארץ ישראל. איך אתה אומר שהם לקחו את כל החלק של כל המתלוננים? אמר, לא, מתלוננים שבעדת קורח, כבר אמרים. היינו אותם 250 איש שבאו עם המחתות ומתו בשריפה. ואמר לו רב פופה לאביי, כן, כבר גמרנו את הסימן של רב, צלופחד ויוסף, עכשיו יכפל, לקחת את כל ארץ ישראל, עכשיו מנשה. וישלם אלמן דאמר ליוצאי מצרים, נתחלקה הארץ, היינו דכתיב, היפלוך, ולהם מנשה עשרה. כך כתוב בספר יהושע, איזה עשרה? שיטה דשיטה בתי אבות. רשב"א מצטט את השמות שלהם, בני אביעזר, בני חלק, בני עשרה, בני שכם, בני חפר ובני שמידה. ועוד ארבעה דידו, עוד מעט נראה איזה ארבעה, העשרה. במשנה שלנו אמרנו שלמאן דאמר, ליוצאי מצרים נתחלקה, מגיע להם את חלק אביהם צלופחד שהיה מיוצאי מצרים, ועוד שני חלקים מנכסי חפר. אלא למאן דאמר לבאי הארץ, אז מצד חפר וצלופחד הם לא קיבלו כלום. אלא מה? שהאחיינים שלהם והדודים שלהם שנכנסו לארץ העבירו בחזרת הירושה לחפר, ומחפר הם רוצים למשת במקום אביהם שני חלקים, חלק פשוט וחלק בכורה. תמן יהוד אהבו, שיטה דשיטה בתי אבות וטריידידו, היינו חלק הכפל שיש לאביהם גם חלק פשוט וגם חלק בכור. הוטמניה, איך כתוב השרה? שאתה מראו לתעמיך. ולמאן דאמר ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, תשעה אהבו, כי במשנה קראנו שלושה חלקים שהם לקחו, חלק צלופחד ושני חלקים מנכסי חפר. אלא מה איתך למאמר, עוד אח היה להם שם, אחד אחד אבא הבה להו, וכן אמה יגיד המאן דאמר השני, תראה אחד אבא הבה להו, והם לקחו את חלקם. דתניא, נתון תיתן להם, זו נחלת אביהם, זה המשמעות הפשוטה. למה כתוב נתון תיתן? אפשר היה לכתוב, ינחלו בנות צלופחד בתוך אחי אביהם, זו נחלת אבי אביהם, שהם עומדים במקום האבא שלהם ביחד עם האחים שלו. והעברת את נחלת אביהם להן, העברת זו חלק בכורה. למה? רשב"א מביא את הפסוק, והעברת כל פתר רחם לשם. רב אליעזר בן יעקב אומר, אף חלק אחי אביהם נטלו, שנאמר נתון תיתן, הוא דורש את הכפילות של נתון תיתן, תנא קמא לא דורש את זה, כלומר דיברה תורה כלשון בני אדם. ולמאן דאמר תריא אחי לאבא הבה לו, הוא דורש גם כן את המשפט ההוא מאחוזת נחלה נפקא, שזה עוד אחוזה, עוד איזושהי נחלה. ואמר לו רב פופה לאביי, קרוא מהי כחושי? פתאום הפסוק סופר כאן עשרה חלקים, יתפלים כחשי, אם הוא סופר כל ילד וילד שקיבל חלק, טוב ואהבו. היו שם הרבה חלקים, הרבה ילדים. היא בתי אבות כחשי. שיתאהבו. אחד מבתי אבות זה בית משפחת חפר. הם כלולים בתוך חפר. אז למה מונים אותם? לעולם בתי אבות כחשי. אז היה צריך לכתוב רק שישה בתי אבות. שישה חלקים. אלא מה? למה מונים את בנות צלופחד? הקמא שמלן דבנות צלופחד נטלו חלק בכורה. רוצים לחדש במיוחד שהם לקחו חלק בכורה, מה החידוש בזה? עלמא ארץ ישראל מוחזקת היא. יש לנו כלל שבכור לא נוטל בראוי כבמוחזק.
אבל הם, למרות שעוד לא נכנסו לארץ, הם כבר מוחזקים בארץ, כאילו יש להם את זה בידיים, ולכן הם נטלו בזה חלק פרורה. אמר מה? והבנים, של מי? של המרגלים, ושל המתלוננים, שבעדת כוח, נטלו בזכות אבי אביהן, ובזכות אבי אמותיהן. ואותנה בזכות עצמם. לא קשיה. הקמן דמר ליוצאי מצרים, אז הם היו צריכים להזדקק לזכות אבי אביהן. הקמן דמר לבעיה הארץ, אז זה בזכות עצמם. ואם הייתם מהווה לבעיה הארץ, ולא קשיה. עד ההווה בן 20, עוד לא ההווה בן 20. מי שהיה בן 20, הגיע לו חלק מצד עצמו. מי שלא היה בן 20, זה כבר על מי מדבר, אומר הרשב"ם, איך יכול להיות? הרי פרשת המרגלים ופרשת קורח היה מיד בתחילת, בשנה השנייה שיצאו מארץ מצרים. נמצא שהבנים שלהם הם כבר היו בגיל 38 כשנכנסו לארץ. אלא הכוונה על בני הבנים, אם אבא שלהם מת, ולא היה להם איפה לקבל, והם עצמם ילדים קטנים. אז הם לקחו בזכות אבי אביהם, בזכות האבא של המרגלים והאבא של המתלוננים, בצורה כזאת של ירושה שחזרה ללמעלה, והם ירשו אותה. עד כאן דף קוף יוד חס.